יום יפה היום, יום מקסים, ובחורף כל יום יפה, אני פשוט רוצה לנצל אותו וליהנות ממנו. אז יצאתי החוצה, יצאתי לגינה שלי, לא יכולתי לטייל היום, אבל יכולתי לצאת מהבית, ויצאתי החוצה, ואני מודה, יש לי גינה, ואני לא יודעת לטפל בגינה כמו שצריך, והשלמתי עם זה. השלמתי עם זה שאפילו עם כל הרצון הטוב שאני אהיה אחת כזאת שיודעת לטפל בגינה ונהנית משעות עם האדמה, אז כנראה שלא ירשתי את הגן הזה, ואני פשוט נהנית ממה שיש בלי שאני מטפלת הרבה. אני למדתי ליהנות גם מהעשבים וגם מסתם הדברים שצומחים בלי הרבה טיפול. פה ושם שתלנו דברים בגינה, ואחת מהדברים ששתלנו זה גרניום. וגרניום אני מאוד אוהבת, אני אוהבת גם את הצבע, ואני עוד יותר אוהבת שהוא גודל מאוד יפה, בלי טיפול, בלי הרבה טיפול בכלל. ויצאתי החוצה וראיתי את הגרניום, וראיתי פרח אחד, והתקרבתי, והסתכלתי, הוא היה יפה כל כך, והצבע היה מקסים, עם כל הגוונים, לא רק של הפרח עצמו, גם על הירוק מסביב. והסתכלתי עוד יותר מקרוב, והתקרבתי עוד, ואפילו החלטתי להסתכל עליו מזווית אחרת. וירדתי למטה לברכיים, והסתכלתי עליו מלמטה למעלה, וראיתי המון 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 ניצנים חדשים של פרחים חדשים שמאף זווית אחרת לא ראיתי. כמובן לא מרחוק ולא מקרוב ולא מלמעלה, אפילו לא מהצד, אלא רק כשהסתכלתי מזווית אחרת לגמרי, מלמטה למעלה, אז ראיתי חיים חדשים, ראיתי צמיחה, ראיתי משהו שפשוט ריגש אותי. וחשבתי על עצמי שכמה זה נכון לגבי כל דבר בחיים. אנחנו רואים דברים, אנחנו חושבים שאנחנו מכירים, אנחנו יודעים, יש לי את הפרח הזה כבר שנים, מה כבר אני יכולה ללמוד מהדבר הזה, אם זה פרח, אם זה בן אדם, אם זה התנהגות, אם זה חפץ שיש לנו בבית. מכל דבר אפשר להסתכל מזווית אחרת וללמוד דברים חדשים ולראות את זה באור חדש ולראות את הפוטנציאל שבהתחלה לא ראינו שזה שם. בכל דבר יש פוטנציאל, אנחנו צריכים רק להסתכל מזווית חדשה, ממבט אחר, עם עיניים שלא יודעות הכל וחושבות שאנחנו כבר מכירים, אני כבר מכירה, אוקיי, אין מה להיחדש פה. תמיד יש מה לחדש, תמיד יש במה להתחדש, ותמיד יש אפשרות למצוא את היופי בכל דבר. ואני ממש אשמח לשמוע את התובנות שלכם ואיפה אתם יכולים לקחת את זה בחיים שלכם. אני אשמח מאוד אם תשאירו הודעה, אם תענו למייל הזה, רק ללחוץ חזור, אני פה, אני תמיד אוהבת לשמוע את הרעיונות שיש לכם, להשאיר, אם אתם רואים את זה ביוטיוב, להשאיר תגובה למטה. אני ממש אשמח ללמוד מכם, לא רק ללמוד מהפרח היום. אז שיהיה לכם יום טוב ונתראה בקרוב. עוד דבר קטן וגדול וחדש ומרגש. לקראת חג הפסח השנה, יש סדנה חדשה, שיתוף פעולה בין ביתי המדהימה אביבה גוטליב ואני לקראת פסח. אני שמה פה את הפלייר. בסדנה הזאת אפשר לקבל מלא כלים רוחניים ומעשים. כל אחד מאיתנו נביא את העולם שלנו ואת הזווית שלנו, וככה תוכלי להגיע לחג החירות בחירות אמיתית. אנחנו עוד לפני פורים, אבל הסדנה זה ממש מיד אחרי פורים, אז צריך לרשם עכשיו, כי
אין הרבה מקומות, ואנחנו רוצים לתת אפשרות לכל מי שרוצה. אז בבקשה להירשם, יש את כל הפרטים בפלייר, להתראות.